שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השביעי לינואר 2017 ל-14 בינואר 2017. כזה זמן מיוחד עובר עלינו, על האנושות כולה ועלינו באופן פרטי. תכף נדבר על זה. ועדיין זמן כל כך מתיש יחסית. אז בואו נדבר על השבוע הקרוב. אני אסביר לכם למה אני מתכוון. הימים האחרונים היו חשובים כנקודת מפנה, גם באופן אישי, גם באופן ציבורי. זה זמן של המון שינויים, זה זמן של סגירות מעגלים מהעבר. היום, השביעי בינואר, השמש עומדת על פלוטו. זה זמן שאנחנו מוכרחים להסתכל על עצמנו פנימה, להבין מה עובד ומה לא, מה חייב להתבגר ולהשתנות, שזה שאנחנו נעמוד ונתלונן על זה לא יעזור לנו. חייבים לקחת את עצמנו קדימה, כי אף אחד לא יעשה את זה בשבילנו. ובעצם לגדול. לגדול ולהתגבר ולהתבגר. אז זו עת של הנאה לשינוי והתפתחות, ו מציאה של עוצמה פנימית מחודשת להתמודדות עם בעיות או עם אתגרים שלא חשבנו שיש לנו את הכוח בכלל לעמוד מולם. והנה אנחנו מגלים שכן, זה במקרה הטוב. במקרה הרע, וואו, איזה רוח. איזה כיף. אתם שומעים את העצים? אני נמצא פה על גדות הירקון המקסים. כזה כיף. אז במקרה הפחות חיובי, זה זמן של חפירה פנימית אינטנסיבית וחשבון נפש והבנה שדברים לא יכולים להמשיך כפי שהם היו. שהשינוי חייב לבוא, והוא יכול לבוא או בכאב או בכוח. יותר מזה, ונוס עומדת על זנב הדרקון בימים האלו. ואלו זמנים שבהם קשרים מהעבר, רומנטיים וכאלה שאינם רומנטיים, חברים, שותפים לדרך מהעבר, או פרויקטים שלא ממש סיימנו, יכולים לצוץ ולעלות מן העבר ולהגיד שלום, מה שלומכם? ובאיזשהו מקום להזכיר לנו קצת מי אנחנו היינו ומה אנחנו עשינו לאורך הדרך. עוד פעם, מתוך איזשהו תהליך שמחזיר אותנו, או מבקש להחזיר אותנו, אל הזהות שלנו. אל המקום הכי אותנטי, הכי אמיתי שלנו, אל מי שאנחנו באמת. והתהליך הזה, שכל פעם אנחנו בורחים, מסיטים קצת את המבט, רוצים להתקדם קדימה ולהתחיל בעתיד חדש נפלא, והופ, יש כוח שמחזיר אותנו אל עצמנו, מחזיר אותנו פנימה ואומר, חבר'ה, האחריות פה היא אישית. בוא נטפל בגינה שלנו לפני שאנחנו בכלל מתחילים לטפל באנשים אחרים. אז התהליך הזה הוא בד בבד, אנחנו מטפלים בחוץ ומקבלים פנימה, אנחנו מטפלים בפנים ומקבלים בחוץ. אבל כל הזמן מחזירים אותנו לעניין הזה של האחריות האישית, של האותנטיות, של העוצמה, של האמת שלי. האם אני חי לפי האמת שלי? אז יש פה זמן בעצם שמוביל להרבה מאוד שינוי בעשייה שלנו. השמש מסמלת עשייה. גדי מסמל את המקום שבו אנחנו, את התפקיד שאנחנו תופסים אל מול אנשים אחרים, ופלוטו מביא איתו שינויים עמוקים. אז כל המקום הזה נתון לשינויים בזמן הזה, ולא צריך לשכוח שפלוטו אחראי על החלק הכי קמאי בתוכנו, על כל הרכשים התת-קרקעיים, כל מה שנמצא עמוק בנבחי נפשנו איפה שהאור אינו מגיע. ומה שהוא עושה זה מערבל את המקום הזה ומוציא אותו החוצה. אז גם הרבה פעמים אנחנו נחווה הרבה יצרים בזמן הזה, ובמובן הקרנלי יותר, זה יכול להיות זמן של הרבה סקס, והרבה אינטנסיביות רגשית, ועוצמות, עוצמות קרנליות שעולות מלמטה, כמו אותם זרמים שאנחנו יכולים להרגיש, לחוות גם בצורה מאוד חווייתית וטובה בזמן הזה. בשמיני לינואר אנחנו כבר יכולים לחוות הקלה.
כי מרקורי שהיה ברטרו בשלושת השבועות האחרונים וגרם לבעיות תקשורת וגרם לעיכובים וגרם לשינויים ותחבורה בלוחות זמנים ותכנונים, שב למהלך תקין ורגיל, וכשהוא יתפוס מהירות אנחנו נתחיל להרגיש את כל ענייני ההיגיון, הסדר, הלוז, הלוגיקה והאינפורמציה חוזרים לתקנם ולענך ברווחה. הימים שלאחר מכן, עד ה-12 לחודש, הם ימים של בילדאפ אנרגטי. השבוע הזה הוא שבוע של בילדאפ אנרגטי, אבל עוד פעם, בילדאפ אנרגטי שמחזיר אותנו פנימה. מחזיר אותנו אל עצמנו. מה יש לנו בשמיים? יש לנו צלב מאוד עוצמתי, שבו יש את השמש עם פלוטו בגדי, בצד אחד, ובצד השני, יש את הירח המלא בסרטן, 22 מעלות סרטן, ב-12 לחודש, השיא האנרגטי של החודש, כאשר בצדדים יש את צדק ואורנוס, שהם חלק מהתהליך המניע הזה שדוחף קדימה. אני רוצה להזכיר שהם עומדים עכשיו במולות, אבל זה מחזור שהתחיל כשהם היו בצמידות בשמיים, והצמידות הזאת התחילה בשלהי 2010, תחילת 2011, עם האביב הערבי, עם כל המחאות בעולם. כל המקומות האלה שהתחילו אז מגיעים היום לאיזושהי סוג של הבשלה. וההבשלה הזאת היא חלק מאותו עניין. חלק מזה שאנחנו הם אלה שצריכים לקחת אחריות אישית. אנחנו לא יכולים להתיר את זה בידי אחרים עוד. אז יש פה בילדאפ אנרגטי. אל תשכחו גם שוונוס ממשיכה את המסע שלה בדגים ומתחברת לנפטון בימים האלה. זה מגביר את העוצמה הדגית. ומה זה אומר? ונוס הרי קשורה למערכות יחסים ואהבה וגם לדרך שבה אנחנו מכניסים כסף, להכנסה שלנו, לכל מה שיוצר אצלנו חומר וסיפוק. וכשהיא בדגים היא רוצה להתחבר לעולם, היא רוצה להרגיש מאוחדת, היא רוצה לצוף במים הפלנטריים האלה ולהרגיש מחוברת להכל. היא גם מאוד נאיבית, המשקפיים הוורודות שולטות, אם אנחנו לא נזהרים, וזה יכול גם להביא קרבה של פרויקטים או של אנשים שהם לאו דווקא צריכים להיות באורה שלנו, אנחנו יכולים להתמסר יותר מדי בקלות עד כדי טשטוש הזהות העצמית. אז כשהיא נכנסת ועוברת עם נפטון, אל תשכחו שנפטון הוא גם רוחני, הוא גם הכי יצירתי שיש, הוא קשור בכל האומנויות, בכל הכישרונות ובמוזות ובכלל באלוהים, בכל מה שגדול מאיתנו, בכל מה שחזק מאיתנו ואין לנו שליטה בו. אז כשוונוס בדגים מתחברת לנפטון הזה, בזמן אותו ירח מלא, מאוד עוצמתי בסרטן, וסרטן הרי מחזיר אותנו פנימה לאנשיות שלנו, לנקביות שלנו, לפנוכו שלנו, לרגש שלנו, לרחם העצמית שלנו, ולכל המקום האימהי, המשפחתי, הפנימי, האותנטי, המוכר, שאנחנו מזדהים איתו רגשית. אז אותו תהליך של דחיפה קדימה, עם צורך עמוק בהזדהות רגשית, מחזיר אותנו אל עצמנו. אנחנו עוברים תהליך עכשיו של מה שנקרא באנגלית self-authentication. תוסיפו לזה את זה ש... אז קודם כל, סליחה, דיברתי על ונוס שמתחברת לנפטון. כל התהליך הנפטוני הזה מועמק. מצד אחד אנחנו יכולים לחוות המון רומנטיקה, אנחנו יכולים לחוות המון כיף, המון עוצמה כמעט רוחנית במקום הזה שמחובר לטבע, שמחובר לאוכל טוב, שתייה טובה, חברה טובה. מצד שני, אנחנו עלולים להכניס את עצמנו לסיטואציות שלא זיהינו, סיטואציות שלא צפינו, שבהם אנחנו נאבדים. ואנחנו צריכים לשים לעצמנו גבולות פה. איך שמים לעצמנו גבולות? זה הדבר הבא שאני רציתי לדבר עליו. כמו כן, גם ב-22 מעלות, גם יופיטר נמצא דרך אגב ב-22 מעלות, יש לנו הרבה כוכבים ב-22 מעלות, בירח המלא הזה. יופיטר, כפי שאמרתי בעבר, קשור לאמת שלנו, לפילוסופית החיים שלנו, אבל ב-22 מעלות יושבים שבתאי בצמוד לג'ונו. שבתאי מדבר על מה שעובד, על מה שיעיל, על מבחן הזמן, וג'ונו מדברת על המקומות שאנחנו נאמנים להם. אז הדרך לחזור לזהות העצמית שלנו, ולעבור את כל הזמן העוצמתי הזה הכי נכון,
זה להיות נאמנים למה שעבד בעבר, להיות נאמנים למה שישן ומוכר, להיות נאמנים למשפחתי, להיות נאמנים למשהו הכי אמיתי. סאטורן זה האמת, לא משנה אם אנחנו אוהבים אותה או לא, מה שאמיתי בשבילי. וג'ונו גם קשורה בנישואין, גם קשורה בבני זוג, בנות זוג. לכן יש פה כוח זוגי מאוד גדול ומאוד חזק בזמן הזה, שיכול להעביר אותנו דרך הלידה הזאת, דרך הרחם הזה, דרך ההיריון הרגשי הזה, ולהוליד אותנו בצד השני בריאים ושמחים. למה זה כל כך חשוב? מרקורי, כשהתחיל ללכת קדימה, יחזור לקראת סוף השבוע לגדי. אנחנו כולנו נהיה יותר רציניים, כולנו נהיה יותר חמורי סבר, אז גם התמיכה המשפחתית מאוד חשובה. בנוסף לכך, מאדים יגיע לצמידות עם קירון קצת אחרי, כאילו באמצע שבוע הבא, ואנחנו נרגיש את זה כבר מסוף השבוע הזה. וכשמרס, מאדים, נצמד לחירון, חירון הוא המקום הפצוע שלנו, אבל המקום שהוא גם מרפא, המקום שאנחנו יכולים להתייחס לפצע הזה ולרפא את עצמנו, ואם אנחנו טובים, לרפא גם אחרים שיש להם אותם פצעים כמו לנו, מתוך הניסיון שיש לנו. ומאדים זה הפעולה שלנו, זה העשייה שלנו, זה היוזמה שלנו, זה כל החלק הזכרי בתוכנו, זה גם הכעס, זה גם הזעם. אז כששני המקומות האלה נפגשים, אנחנו יכולים או לעשות המון כדי לרפא ולשנות מקומות כואבים בחיים שלנו, ואז עוד פעם המקום הזה יכול מאוד לתמוך, מקום המשפחתי הנאמן יכול מאוד לתמוך, או שאנחנו יכולים לקחת את כל האגרסיות שלנו ולפצוע את עצמנו עוד, ולעשות דברים כואבים לעצמנו ולאחרים. זעם מתוך הכאב הזה, התפרצויות של זעם מתוך הכאב הזה, הם האספקט הכי נמוך של זה. אז אנחנו צריכים לשים לב ולהיזהר, ובאמת לעשות הרבה כדי למנוע מאיתנו להמשיך לחזור למעגל כאב וזעקה החוזר הזה, למעגל שמביא כל פעם להתפרצויות. איך אנחנו דואגים שהוולקנו הזה, שההר געש הזה לא יתפרץ כל פעם? איך אנחנו מנקזים אותו לפני שזה הופך להיות געשי? אז תחברו לטבע, תחברו לעצמכם, תחברו לשמיים, תחברו לאדמה, היה לי כיף לדבר איתכם. תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, וכמובן לייעוצים אישיים, סדנאות והרצאות. נשמח לשמוע מכם בכל מקרה. שבוע טוב, להתראות.